ኮፍሽ ሰላም እሰው እንደገና ሊረብሹ መጡ ዛሬ አይ ልረብሽ አይደለም ኩታራ ነው ረባሽ የሚባል እኔ ስለ ዛሬ ንግግራችን ስለ ውትድርና ነው ስላልሽ ይሄን እኔም ያሳለፍኩትን በውትድርና ታሪክ ልገልጽ የመጣው ውትድርና አገልግለው ነበር አዎ የት ቀድሞ የጀመርኩት ከኢትዮጵያ ነው ባለፈው ብዙ ጊዜ ነው እንግዲህ ኢትዮጵያ እኔ ገና ውትድርና ያለሁይ ኃይለ ሥላሴን ከስልጣን አውርጄ ንግስቱን ለመንግስቱ ኃይለ ማርያም ሰጥቼ አስረክቤ ወደዚህ ሀገር ገባሁ እሱን ኃይለ ሥላሴን ገንፍለው ነው የገባው ወደ እስራኤል ሀገር እንዴት ገቡ በዋኝቼ እየዋኘሁ በባህሩ እሺ አሳገኘሁኝ ካሳው ሆድ ገብቼ 3 ቀን የሚሆነ ዛ ቆይቼ ያናሳ አሽቅሎን ፖርት ተፋይ ከዛ ወጥቼ ወደ መርካዝ ቅሊጣ አሽቅሎን ልገባስል መንገድ ሳጣ ካርቲስ ያልነበረኝም ትንሽ ገንዘብ አልነበረኝም ሞተር ሳይክል አየሁኝ ሞተር ሳይክል ነዳለሁ ሞተር ሳይክልን ይዤ ስነዳ ምን አያለው በባላይ 10 ፖሊሶች እየተከተሉኝ እነዚህ እጅ መውጣት አለብኝ ብዬ ሳስብ እንዲያው ድግርግር አለኝ ሀዛ ላይ ምን አያለው ትልቅ መኪና ሰሚ ትሬይለር የሚባል አለ ትልቅ መኪና ሱን ሳይ ባንዱ ጎን ገብቼ በዛ በጎን እንዲህ ብዬ ሞተር ሳይክል እንዳያስኩ ባንዱ ገብቼ በዛ ገጥ ወጣሁኝ በዛ ስወጣ እንዲያው አመድ ሆነባቸው እዛ አመድ ሲሆንባቸው ሊያዩ አልቻሉም ለሰሚ ትሬይለሩ ነጁም በሞተር ሳይክል ጢስ ሺት በየጽፈየለት መርካዝ ቅሊጣ ይገባው ግን ከዛን እዚህ ሀገር ደሞ ለምሳሌ ብዙ ነገሮች አገልግል ያርጋለሁ ሆይ እንዳልኩሽ ሳዳም ሁሴን ያገኝ እንትን ያወረደው ነኝ ለዚህ በዚህን መልእክት ተቀበልኩኝ ኡሳማ ቢላደን ፈልጌ አጣልዬ እትለ እያልኩኝ አምጥቼ ለኡባማ ሰሰተው ይህን ሽልማት ተቀበልኩኝ እዚህ ሀገር ደሞ እዚህ ሀገርም ላገለግል ብዬ ስገባ አንተ እድሜ ገፋ ያለ ነው ልታገለግል አትችልም አለኝ አረ እኔ ከነሻውን ሞፋስ በልጬ ነው አብዬ ስቆጣቸው እሺ ብለው ወደ ላካት ጽባይ ተሰደዱኝ ላካት ጽባይ ተዛ የሚዘፍኑተኝ እስካዛ ውስጥ እየገባሁኝ ብዙ ዘፈን ያሳይቻለሁ አላካት ጽባይ ተሰው ነበሩ እንዴ ሀዛ የጻፍኩትን ዘፈን ላሰማሽ እሺ ሾሻና ይሯታል ጆበደ ሶጻሊት የተቀበልኳት ፊቷ ቡላ ሆነ ችግሬን ብነግራት ዘመድዬ እንዲነሽ ፍቅረየን ያበባን ያቱፑክ ሽኩር አይ ላቭ ዩ ብልሽ ተዲያፍሮ አይ ላቭ ዩ ብልሽ እነ ቢትልስ ሁሉ አይ ላቭ ዩ ብልሽ ወደኔ ዞር በይ ሾሻና ስለሽ ሾሻና ይችን ብለው ነው እንደዚህ የመጡ ሊዘፍኑ ብለው ነው ይሄዱ ፕሮግራም መቀጠል አለብኝ እሺ ይውጡ እሺ ጤና ይስጥልን ውድ ተመልካቾቻችን የእስራኤል የመከላከያ ሰራዊት ባጭሩ ጸሃል በመባል ይታወቃል የእስራኤል ደህንነት ዋና ኃይል ነው መከላከያ ኃይል አባላቱ የሚያርገባትና የሥራው ብቃትና ችሎታ ይዘው የሚመጡበት ቦታ ነው ጤና ይስጥልኝ ተሚር ኤሊעזר שלום אנחנו נדבר בעברית קודם כל, אתה נמצא בתפקיד מאוד בכיר. איך הגעת לתפקיד זה? המסלול הצבאי הוא מסלול רגיל כמו כל חייל, מסלול גיוס. אני לא הגעתי במיוחד לזה. עם מסלול ההתפתחות שכל חייל מפקד, הגעתי לשלב שאני כרגע החליטו לנכון לקדם אותי לתפקיד שאני נמצא בו. תפקיד מאתגר מאוד, עם המון אחריות. יש גם אנשים כמוני כאלה. מה זה אומר? מה התפקיד שלך?
התפקיד שלי, כרגע אני בשני כובעים. כובע אחד שלי שהעיקרי, אני סגן מפקד בבא"ח אליקים, בסיס האימונים פיקודי. התפקיד הנוסף, שהוא לא פחות חשוב, ועיקרי אפילו, אני מג"ד במילואים, שגדוד מילואים, למעשה מתגייס במלחמה, אני אחראי להכשיר אותו, להכין אותו למלחמה. זה תפקיד מאוד גבוה, דרגה מאוד גבוהה, אני מאוד גאה. זה השפיע עליך, על הזהות שלך, על מי שאתה? השפיע בהקשר של כמה אתה מהווה דוגמה אישית. פעלתי לא מעט בתחום של הקהילה, שכן התקדמו, להראות להם שזה אפשרי. זה לא משהו שצריך להתייאש ממנו, זה משהו שאפשר להגיע אליו. עשו איזה אנשים גם לפניי, ואני מקווה שגם אנשים ימשיכו, יעשו איזה, אני בטוח, ויתקדמו עלה בסולם הדרגות. חשבת שתגיע לכיוונים כאלה, למקומות כאלה? האמת שהתגייסתי, הייתי אמור להיות נהג תובלה. איכשהו בשלבים הראשונים לפני הגיוס, שם איזה מנהל הפנימיה שלי, או יותר נכון, הבית ספר, למדתי בקיבוץ. הוא אמר, אתה לא הולך. כשתגיע למיון, תגיע שאתה רוצה להיות אחד לצנחנים, עשית גיבוש לפני כן, רק אל תגיע שאתה רוצה להיות נהג. וכך עשיתי, ושהגעתי, אמרו, תקשיב. אתה רצית להיות נהג? יעדו אותך, כיוונו אותך להיות נהג? לא, לפני כן עשיתי גיבוש לצנחנים, עברתי אותו, היה בסדר, ושהו שלב. אז כל המשפחה, כולם היו לוחמים, רובם היו בצנחנים. אתה יודע, אתה מבין שיוצאים לאזרחות ואין יותר מה לעשות. אז אמרתי, אם אני אצא, אז לפחות אני אצא משהו ביד. שהכיוון העיקרי שלי היה זה להתגייס, ללכת ליחידות הטובות, לפחות היחידות החטיבתיות, הסיירות, ונאמר שאני לא יכול להגיע לשם, כי הנתונים שלי הם לא מספיק מתאימים. אז די שוויז אותי, די הכעיס אותי, אמרתי, אם לא ככה, אז חבל שאני אלך, כי רוצה לתרום עד הסוף. מישהו ששכנע אותי למעשה, דיברתי על זה למנהל הבית ספר, והלכתי למסלול רגיל לצנחנים, ומאותו רגע ואילך, אז הכיוון לי היה ברור שאני רוצה להיות קצין, וזהו, שם להמשיך להתקדם. לא קבעתי יעד שאני רוצה להיות דרגה מסוימת. כן, אבל כן רצית להיות קצין, רצית להתקדם, השקעת הרבה מוטיבציה. נכון. הדרך שלך, איך היא הייתה? היא הייתה קשה, היא שונה? לי היה חשוב, זה כן להתבלט. זאת אומרת, להיות יותר מאחרים, זה כן להשקיע יותר. שאני אצא לקורס הפיקודי, זה לא כי עשו לי טובה, כי אני באמת מתאים וראוי לזה. זה מה שהעסיק אותי, אגב, במהלך הדרגות, זאת אומרת, גם ממ"ם וכו'. אני תמיד אומר, מי שטוב, אז כנראה שגם רואים אותו. ומי שפחות... רצית להוכיח למישהו? לא למישהו. רציתי להוכיח לעצמי, ואולי כמו מול המפקדים שלי יותר. המפקדים שלי באמת יגידו, אני לא עושה הצגה. זה מה שאתה. לאורך הזמן אתה קשה לעשות הצגה. זאת אומרת, אתה יודע מי החייל הזה ומה הוא בנוי. מפקדים הראש שאני בסדר, והחליטו לקדם גם אותי. אם היו לך תחת פיקודיך יוצאי אתיופיה, ואיך הם התייחסו אליך? היו לי, דווקא שהייתי ממ"ם. מפקד מחלקה היה לי חייל. אני חושב שהוא סבל מזה יותר דווקא. כי הציפיות שלי יותר גבוהות. הציפיות שלך? שלי ממנו גבוהות. האמת שזה היה הדדי, זאת אומרת, הוא ציפה שאני קצת יקל איתו בכל מיני דברים, אמר, אתה מבין, מכיר את הקהילה, מכיר את המנטליות. אני חשבתי שזה לא, אין קשר בין זה שאני מבין ומכיר לבין מה שהוא צריך לעשות בצבא. איזה באסה זה כחייל, הוא לא יכול להגיד גזענות כלפיך. הוא לא יכול. חיילים הסתכלו עליך, מה, בחנו אותך, אמרו, הוא יכול, הוא ייכשל. אני חושב שהבחינה היא בחינה לכל אחד. זאת אומרת, כמו שאני הייתי בוחן את המפקד שלי, את המ"פ שלי, את המ"מ שלי, מה הוא יכול, לא יכול, הבחינה היא, כל אחד בוחן את האנשים שמולו, הוא יכול להיות, אולי בחנו יותר, אולי הסתכלו יותר, אולי אליהם כלי מדידה, הבחנה אחרים, כי אני קצת חריג בהקשר של הצבע, אבל אני לא הרגשתי את זה. מה היה הרגע הכי קשה בקריירה שלך? היה לי משבר במהלך הפיקוד בצבאי, אשתי מ"מ נהרג לי חייל בצבא, לא תחת פיקוד ישירות, אלא הוא שלי במשימה צבאית. הלכתי למשפחה, זאת אומרת, נהרגו שני חיילים, המשפחה האשימה אותי שאני זה שגרמתי לזה. ברור לי שלא, ברור לי למפקדים שזה לא אני, זו תאונה שאני פיזית אפילו לא הייתי באירוע הזה, אבל זה משהו לא פשוט.
נקודת משבר שבה אמרתי, האם אני מסוגל להתמודד מול אירועים כאלה בהמשך, מול מצבים כאלה, כי אתה מוביל חיים ללחימה. ויכול שגם שם ייפגעו חיילים. היה לי לא מהשיחות עם המפקדים של הסיפור הזה. די תמכו בי, והחלטתי להמשיך. אז זה המשבר. אני אמרתי, אני יכול שאני אשתחרר ונגמר, כי לא פשוט. אני חושב שחיילים יוצאי אתיופיה צריכים לעשות כדי שהשירות שלהם במסגרת צבאית תהיה משמעותית יותר. אני חושב שכל צריך לתת מה שהוא יודע לתת. כל אחד שישקיע את המיטב. אתה נותן, אתה מקבל. גם אם אתה עושה מעט, אבל עושה את מה שצריך לעשות, אתה נתרם. אני חושב, מי שעובד את המסלול הצבאי, נכנס למסלול הצבאי, אני חושב שגם יוצא אחרת. מקבל כלים מיוחדים לכם האזרחים שלו. נבנה אחרת, להתמודד, להיות מסוגל. ובטח, אני אומר, חבר'ה מהקהילה שלנו, שלא כולם, יש להם חברים, בטח אנשים קצת דורי ישן, אלה הם חברים ישראלים. עכשיו אתה פוגש אנשים, אתה פוגש חבר'ה, אתה הולך לבלות במקומות חיים שלא היית מבלה בהם ביום אם אתה גר בשכונה שלך או בעיר שלך. המפגש הוא מפגש טוב. אני חושב שהוא עושה טוב. בהקשר הזה, לי זה עשה טוב, אני מניח שגם לאחרים זה יעשה טוב. እናመሰግናለን ታሜር አብረህን ቆይ የሆነ ዘገባ አለን አቢ ከበደ ረባሽ ወጣት ነበር ዛሬ ግን ለመኮንንነት ኩርስ ይከታተላል ታሪኩን አብረን እንስማ ነጻነት ረዳ ትሪፍን ድረስ ሄዳ አነጋግራው ተመልሳለች התפקיד שלי זה לחלץ אנשים במקרה של אסון רעידת אדמה טילים קריסה של מבנים ופיגועי טרור אנחנו באים פשוט ומחלצים את האנשים תחת ההריסות. עכשיו את רואה, יש פה אתר הרס. היום הראשון של הצבא זה יום מאוד משוגע. את לא יודעת מה לעשות, פשוט שמים אותך בפלוגה ותתחילי משם. אז כשאני הגעתי, אמרו לי, פה זה חילוץ והצלה, זה קרבי אבל לא חיר. ואני אמרתי, מה זה קשור אליי? ואז התחילו להסביר לי מה התפקיד. המפקד שלי הסביר לי כל כך הרבה דברים ואיך אני יכול להשפיע. אפשר להציל חיים. התחלתי לעלות ולעלות ולעלות. בסוף המסלול הייתי קשר של הסמג"ד. מי שמוביל את כל המסע של כל הפלוגות, סמג"ד. ואני הייתי כאילו יד ימינו, שזה תואר גדול. חניך מצטיין. קיבלתי, עליתי לפלוגה. המפקד שלי אמר לי, אתה חייב לצאת לקורס מפקדים. יצאתי לקורס מפקדים. סיימתי את זה גם בהצלחה. אחרי 4 חודשים בתור מפקד, קיבלתי מפקד מצטיין באוגדת אילת. שם החליטו להוציא אותי לקורס קצינים. ועכשיו אני פה. ספר לי על הסדר היום שלך בתור נער. בתור נער לא הייתי לומד, לא הייתי הולך ללימודים. הייתי קם בסביבות 11-12 בצהריים, יוצא ונפגש עם חברים, הולכים לשחק כדורגל טיפה. כשנגמר הכדורגל, מחפשים דברים שיעסיקו אותך. ואם זה ללכת ולגנוב, ללכת ולריב עם אנשים, לחפש צרות. זה היה בערך כמעט כל יום אותו דבר. הייתי מסתבך באיזה משהו. מה עם החברים שלך? בטח הם גם התגייסו. הם יותר גרועים. גרועים? כן. יש כאלה מהחברים, מה אתה אומר? סביבה ממש לא בונה. שפטו אותי, שראיתי את אבא שלי. זה היה מחזה שאי אפשר לראות את זה פעמיים. את רואה את זה פעם אחת, זה מספיק לך לכל החיים. זה באמת, בשנייה אחת החלטתי להתהפך לגמרי. עוד דמויות בסביבה שהשפיעו עליך להתגייס או להמשיך הלאה? יש לי את אחותי הגדולה, שהיא מודל לחיקוי. היא לומדת משפטים, ואני תמיד הייתי הכבשה השחורה. אני תמיד הייתי מסתכל עליה והייתי רוצה להיות כמוה. ועוד דמות זה אחי הגדול. הוא שירת בהנדסה קרבית, והוא פשוט דרבן אותי להתגייס. אמר לי, תעשה שירות קרבי, תעשה 3 שנים, וזה ישנה אותך לגמרי. איך הצבא שינה אותך? קודם כל, זה לא שינה רק אותי, זה שינה את כל המשפחה. שמחיים כמו ההריסות האלה לבניין יפה מאוד. הביא לי אחריות, הביא לי פרופורציות לחיים, כי מתעסקים כל היום בחיים של בני אדם. הביא לי מלא כלים, הכלים להמשיך ולצאת מהצבא, דברים בידיים. איזה מסר היית נותן לנערים של הקהילה האתיופית? קודם כל, תתגייסו, זה חשוב. חשוב לתרום. ב', זה נותן לך כלים לכל החיים. אם זה אחריות, אם הם ממשיכים בפיקוד, אז זה גם פיקוד. ודבר שלישי, זה חוויה.
באמת חוויה. יש לי חברים עכשיו מהצבא שיהיו איתי לכל החיים, ואני בטוח בזה, אז כדאי מאוד להתגייס. סלאם יאסו זגב. קודם כל אני רוצה ככה שתספר לנו מדוע הוקם פרויקט זינוק בעלייה, מה זה בכלל זינוק בעלייה, תספר ככה, תן לנו תימונת. ההכנה לצה"ל זה מכיתות י' עד י"ב. במהלך השירות הצבאי אנחנו ממשיכים ללוות אותם, ולאחר מכן אנחנו מפנים אותם למרכזים של מרכז צעירים לחיילים משוחררים וכך הלאה. הליווי הוא, זאת אומרת, מכיתה י' עד גיל 21 עד השחרור. זו תוכנית בזינוק בעלייה. ואיזה עוד, אתם עושים גם דברים אחרים בעצם, תוכניות אחרות בשביל לעשות? גדנ"ע למבוגרים למשל? כן, לפני חצי שנה בערך, הנושא הזה של גדנ"ע להורים בא, אגב, מההורים. יש איזו קבוצה גדנ"ע מלכתחילה זה בכלל לא להורים בכלל, נכון? נכון. זה צעירים. גדנ"ע זה כן לכיתות י"א, הכנה לצה"ל. עכשיו, הנושא הזה של גדנ"ע להורים, הרעיון בא מההורים, מהשטח. כששאלנו אותם מה גורם להם להיות חלק מהחברה הישראלית, ואיזה כלים היו נותנים לילדים שלהם, מה חסר להם כדי להתמודד עם האתגר הזה שנקרא שירות צבאי. הם אמרו שאם הם היו משרתים אפילו יום אחד בצבא, זה היה עושה פלאים. אז חברתי לאיזה רכז תוכנית עצמאות, ואצלנו ברווחה, והוצאנו את הקבוצה הזאת להכנה. מה זה אומר? אתם לוקחים חבר'ה מבוגרים, מוצאים אותם לשטח, ועושים להם איזה סוג של טירונות? עשינו להם הכנה ברשות. מה, הרצאות או שממש מדים ו... כמו שגדנ"ע? גדנ"ע. הם ישנים באוהלים וזה? זה היה יום אחד. אז מה שעשינו זה לקחנו אותם לגדנ"ע, עלו על מדים, קיבלו פקודות בשפה האמהרית, ביקשנו מראש שהמפקדים יהיו בני הקהילה. זה מגניב, כאילו הם עושים מקשה וזה? הכל, פזסטות, אלונקות והסתערות וסיפוקרו ביייצ'ות. אז זה היה, השיר הזה של הכינון לפני המלחמה באתיופיה, הם עשו את זה בשפה האמהרית. זרף. אבל בטח, היה ממש יפה. יש איזה סיפור של נער או נערה או מבוגר, לא משנה, במסגרת הפעילות שלך, שנורא ריגש אותך? כן. מה? הייתה מלש"בית, מלש"בית זה מועמדת לשירות צבאי עוד בכיתה י"ב, שככה ההורים כיוונו אותה לשירות לאומי. והיא אמרה, יאסו, באה להתייעץ איתי איזה חששות, שמעו ההורים שלה שלא מעודדים לשירות צבאי. אז אמרתי, אנחנו בואי נשב, נדבר עם ההורים, היא רוצה להתגייס, ההורים מאוד לא. ישבתם, דיברתם ו... ובמהלך השיחה שלנו היא החליטה שהיא רוצה להתגייס. ולא רק שהיא מתגייסת, היא מתגייסת בגיוס משמעותי, בחיל רפואה. ואחרי שנה היא כבר קצינה, והיום היא השגרירה שלי לבנות שהולכות לשירות לאומי. להגיד לה ששירות צבאי זה לא כזה נורא. וידיה משרתת בצבא והיא אחת הטובות. ותבין, בחורה שהלכה להיות שירות לאומי באיזה משרד, היום היא מפקדת בתפקיד רציני מאוד. טוב, ממפקדת למפקדת, אנחנו מודים לך, יושבת בפנינו קצינה עם שם מאוד מיוחד, ירושלים. מה שלומך? מעניינים. תודה שבאת. את בעצם קצינת אב"ח, נכון? בתפקיד הקודם, כן, עכשיו מפקצית בהשלמה לקצונה. מה זה אומר? מה את עושה? אני בעצם מפקדת על חבר'ה שהולכים להיות קצינים תוך 3.5 חודשים, עוברים איתם איזשהו תהליך עד שמקבלים את הארון המיוחל. תגידי לי, ירושלים, האם במהלך הקורס קצונה, היה לך אתגרים, דברים מיוחדים שאת יכולה ככה לציין? אני חושבת שאחד האתגרים שמתמודדים איתם בעיקר בני העדה זה האמונה עצמית. יש הרבה דברים בדרך שאתה נתקל בהם, שאתה חושב, האם אני באמת מסוגל לפרוץ, א' כל את המוסכמות,
ומסוגל באמת לפרוץ גם את מה שאני, האם אני באמת מסוגל לעשות כל מה שאני, את כל מה שכביכול אומרים שאני לא מסוגל לעשות. וזה היה אחד האתגרים, להציב את עצמך בהמון שאלות של, אתה מייצג לא רק את הצבא, אתה מייצג קהילה, אתה מייצג עדה. אז זה אחד האתגרים היותר גדולים במהלך המסלול. איך הגעת להיות קצינה בכלל? זו שאלה כזאת מטומטמת, אבל כל כך... מה, כאילו, זה לא כזה פשוט, אני ידעתי שאני אהיה קצינה עוד לפני שהתגייסתי. אני עליתי ב-96 עם המשפחה, אבא, אמא, אחות קטנה. עלינו אחרי כל המבצעים. היה די מאתגר לעלות לפה. אבא שלי היה איש צבא באתיופיה, הוא נפצע ברגל. יש לו, קרטו לו את הרגל 4 אצבעות מתחת לברך. אז הוא איש צבא בדמו. כן, בדמו, ממש ככה. וסבא שלי שגם היה קצין. וזהו, העלייה לא הייתה פשוטה. לקח משהו כמו 6-7 שנים עד שבסוף באמת הצלחנו לעלות. וזה המובן מבחינתך שהמשפחה שלך הם אנשים עם רקע צבאי, אז בשבילך זה גם היה אני חושבת המסלול הזה? אולי פעם לא הודיתי בזה, אולי לא הבנתי את זה, כי עוד הייתי ילדה, אבל כן, ההורים מאוד השפיעו, המשפחה, העבר הצבאי של המשפחה מאוד השפיע על זה. שכמו שתרמו לי בשביל שאני אצליח פה עד כמה שאני יכולה, אז לבוא ולעשות את המקסימום שלי ולתת את מה שאני יכולה לאנשים אחרים. בתור צעירה במסגרת צבאית, תגידי לי שהרבה חיילים יוצאי אתיופיה הם נמצאים בכלא. מה את חושבת שהסיבה שזה מגיע למצב כזה? אני חושבת שזה מתחלק לשתיים. החלק הראשון זה אולי העובדה שלא מבינים. זה החיבור בין החייל הזה למפקד. לרוב אין את החיבור הזה. ואז זה יכול ליצור קונפליקטים פשוט די סתמיים, ואז החייל מתנהג בצורה מסוימת שמובילה אותו בסוף לכלא. והדבר השני זה המענה. המענה אולי לא נמצא מספיק. ואני חושבת מענה למה? מענה לדעת מה קורה לחייל בבית, להיות מעורב כמה שיותר. שזאת אומרת שהמפקדים צריכים להיות מעורבים? במה שקורה עם החיילים בבית. אוקיי. זה לבוא ולבקר, זה להתעניין, זה אפילו סתם לשאול על משפחה, אולי ללכת למשפחה לביקור, ליצור קשר טלפוני במשפחה. המינימום שאפשר לעשות כדי שהחייל ירגיש, א' כל ברגע שאתה רותם את ההורים, אין מה לעשות, זה עושה את הקסם. את עושה את זה בתור מפקדת? כרגע בתור מפקדת פחות, כי אני מפקדת על צוערים, אבל בתפקיד הקודם, כן, כשאתה הולך לבית של חייל וההורה רואה אותך, זהו, נרגע, כבשת. אז אני חושב מאוד חשוב הקשר הזה בין ההורים לבין הצבא. זה היה מרתק, אתם מדברים על דברים מאוד מאוד חשובים ומשמעותיים לצעירים וגם למבוגרים, להורים, בכלל לקהילה. ጤና ይስጥልኝ ወንዴ። ጤና ይስጥልን። ዛሬ በባንክ ስራ አስኪያጅ ክፍያዎች የተለያዩ ክፍያዎች አሉ። ስለሱን እንጠይቃለን፣ እንነጋገራለን። በእውነት አብዛኛውን ጊዜ ሁላችን ይህን አናውቅም። ጠለቅ አድርገን ስንት ደግሞ እንደሚያወስዱብን እንደሚያነሱብን ይሁን አንከታተልም፣ ክትትል አናረግም እና ለዚህ እንድታስረዳን እንፈልጋለን። ባንኩ ራሱ ገንዘባችን ለመጠበቅ የሚከፈሉ ክፍያዎች አሉ። እነሱም ገንዘብ ስናስገባ የሚከፈሉ ክፍያዎች አሉ፣ ገንዘብ ስናወጣ የሚከፈሉ ክፍያዎች አሉ። የከፋፈሉ ሁኔታ የገንዘቡ መጠን ከፍና ዝቅ የሚልባቸው ጎኖች አሉ። ከባንኩ ውስጥ በቀረጠ የሚወስድብን ገንዘብ እንዴት ማሳነስ እንችላለን? እንግዲህ አሁን እሱ በመጀመሪያ ደረጃ ላይ ገና ከባንኩ ሁኔታውን ወይ የባንክ ሂሳብ ስንከፍት አስቀድመን ስለዚህ ጉዳይ መነጋገር መቻል አለብን። አንዳንድ ጊዜ የኛ ህብረተሰብ ባንክን እንደ መንግስት መስሪያ ቤት አድርጎ የሚያየው ሁኔታ አለ። ባንክ ራሱ አትራፊ ነው። ባንክ ራሱ ከኛ ከምናስቀምጠው ገንዘብ አይደል የተወሰነውን ያደረገ የወሰደ የራሱ የሆነ የሥራ ማስኬጃ ማድረግ የሚችልበት ሁኔታ ነው። ስለዚህ ይሄን ሁኔታ በትክክል ለማድረግ ከመጀመሪያው ገና ሂሳቡን ስንከፍት ከባንኩ ጋር
ይሄን ለዚህ ገንዘብ ስናወጣና ስናስገባ የሚከፈለው ክፍያ ስንት እንደሆነ እንደገና ደግሞ በኢስራ ካርድ የሚከፈለው ክፍያ ስንት እንደሆነ እነዚህን አስቀድመን መዝጋት የምንችልባቸው ጎኖች አሉ። ተከራክሮ ለማውረድ ይቻላል። ተከራክሮ ማውረድ ይቻላል። ከተለያየ ባንኮች ያለውን ሁኔታ ካንደኛው የሚከፈለው ክፍያ ዝቅተኛ ሊሆን ይችላል፣ ካንደኛው ቦታ ደግሞ ከፍ ሊል ይችላል። ስለዚህ የተለያየ ባንኮችን አወዳድረን አይተን በየትኛው ባንክ ላይ ሂሳባችን ማስቀመጥ እንደምንችል በየትኛው ባንክ ላይ ሂሳባችን ማንቀሳቀስ እንደምንችል ወሳኞች እኛ ነን። ስለዚህ እኛ ስለሆን በትክክል ማየትና መገንዘብ የሚገባን በየትኛው ባንክ መሆን የሚችለውን ያን የሚከፈለውን ክፍያ እያወዳደር ነው ማለት ነው። አንዳንድ ባንኮች አሁን ለምሳሌ ገንዘባችሁን ስታወጡና ስታስገቡ በነፃ ነው የሚሉ አሉ። ግን ይሄኛው በነፃ ቢሆን ሌሎች ክፍያ አላቸው ወይስ የላቸው የሚለውን አስቀድሞ ማየትና መገንዘብ ያስፈልጋል። ቼክን ስናስገባ ለምሳሌ በቼክ ደረጃ ላይ የሚደረጉ የሚወሰዱ የስራ ማስገጃ ተብሎ የሚወሰዱ ወይም የአገልግሎት ዋጋ ክፍያ ተብሎ የሚወሰዱ ክፍያዎች አሉ። ስለዚህ እነዚህ የአገልግሎት ክፍያ እየተባሉ የሚከፈሉት ክፍያዎች ለኛ ሲጠራቀሙ ብዙ ናቸው። ለባንኩም በትርፍ ደረጃ ላይ ዛሬ ይሄ ባንክ ያተረፈ የሚባለው ንግድ ሂዶ አይደለም። ከዚህ ከኛ ከዚህ ትንሽ መስሎ ይታየናል። 4 ሸቀል 6 ሸቀል ትንሽ መስለናል። ግን ሲጠራቀም አንድ ላይ ብዙ ነው። አንድ ባንክ ለመኖር ጥሩ ነው ወይስ በተወሰነ አመት ላይ በተወሰኑ አመቶች ታለፉ በኋላ መቀየር ያስፈልጋል? አሁን ይሄን ሁኔታ በትክክል አንዳንድ ጊዜ መቼም አንድ ነገሩ ከተለመደ ብዙን ጊዜ ሰው ከለመደው ቦታ ወጥቶ ወዳለመደው ቦታ ለመሄድ ይቸገራል አይደል? እንዲያውም በኢትዮጵያኖች አባባል አለ ከማውቁት መላክ የሚያውቁት ሰይጣን ይሻላል እየተባለ እዛ አካባቢ የሚቆዩበት ሁኔታዎች አሉ። ስለዚህ ማየትና መገንዘብ የሚገባን እኛ መጠቀም በምንችልበት አነስተኛ ክፍያ በመንከፍልበት ቦታ ላይ ነገሮችን እያጣራን እና ያያየን ካንዱ ወደ አንዱ የማለፍ መብቱ አለን። ምክንያቱም ገንዘባችን የኛ ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ከባንክ ወደ ባንክ ለመተላለፍም ዛሬ ምንም አይነት ችግር የለም። ከዚህ በላይ አሁን ከካርቲስ አሽራይ ልክፈል ወይንም በጥሬ ገንዘብ ልከፈል ማን ይሻላል? ከዚህ ነገር አሁን እንግዲህ በትክክል አመልካቱ ሰው መቼም ገንዘብ በጥሬ ገንዘብ ሲከፍል አይደል አለችኝ የለችኝም እያለ ሁኔታዎችን የማወዳደር እንትን አለ። አሁን በካርቲስ አሽራይ ስንል አሁን ለምሳሌ የሚከፈለው በኋላ ነው። ስለዚህ አሁን ኪሎ ገንዘብ እንዳውጥተን እንደምንከፍል አድርገን ብዙን ጊዜ በዚህ ጉዳይ ላይ የምንጠቀምበት ሁኔታዎች አሉ። መቼ ነው ትዝም ይለን አይደል? ይሄን ያህል ገንዘብ አውጥታችኋል ተብሎ ወረቀት ሲደርስን ነው ወይም ደግሞ ከባንኩ ካለን ገንዘብ ሲወስዱት ነው። ቢቻል ሁኔታዎችን በትክክል ለማስተዳደር እንዲቻል ያለንን በተቻለ መጠን ገንዘቡን በጥሬ ገንዘብ ብንከፍለው ይሻላል። ምክንያቱም በካርቲስ አሽራይ ብለን ብንከፍልም ያንን የከፈልነው የሚከፈል እንትን አለ እንትን ቀረጥ አለ የአገልግሎት ዋጋ አለው። በአገልግሎት ዋጋ ላይ ተጨማሪ ክፍያ እየከፈል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ብሌሪቤት ኢምሪቤት ማን ነው በሌ እንትን ይሄ የአገልግሎት ዋጋ እየተባለ የአገልግሎት ዋጋ ጭምር ነው የአገልግሎት ዋጋ የሌለው ነው የሚለው በትክክል ማየትና መገንዘብ የምንችለው አነስተኛ ገንዘብ ካለን በአነስተኛ ገንዘብ በቀማችን መግዛት የምንችለው ነገር ብናደርግ ይሻላል። በካርቲስ አሽራይ እንዳልነው ስንከፍል ባንድ ጊዜ እንዲወርድ ይሻላል ወይስ እየከፋፈልን ብናስወርድ? ገንዘብ ካለንና ሂሳብን በትክክል ለመቆጣጠር አመቹ ባንድ ጊዜ መክፈሉ ነው። ግን ምንድነው የሚባል የገቢያችን አነስተኛ ወጫችን ብዙ ስለሆነ ሰዎች ምንድነው የሚያደርጉት ሂሳቡን ያከፋፍሉታል። ያም እናከፋፍለዋለን ስንል ግን እንደገና ያ ገንዘብ ያከፋፍልነው ገንዘብ አንከፍለውም ማለት አይደለም፣ እንከፍለዋለን። ስለዚህ አሁን ዛሬ ባልከፍለው በሚቀጥለው ደግሞ አንድ ነገር ስገዛ ደግሞ እንደዚሁ ሳከፋፍለው ሲጨማመር አሁን በመጨረሻ ላይ ሳላስበው በርከት ያለ ወጪ ነው ማወጣው ማለት ነው በየወሩ። ስለዚህ ቢቻል አቅማችን አይተን መግዛት የሚገባንን አንገብጋቢ የሆኑ ነጥቦችን ወይም ደግሞ እቃዎችን መግዛት በሚንችልበት ሂሳብ ላይ ገንዘቡን በአንድ ጊዜ መክፈል የምንችልበት መንገድ ቢኖር የተሻለ ነው። እንደዚህ ያቆራረጥን ከዛ በኋላ ያንን ያቆራረጥነውን ሂሳብ ሌላ ገንዘብ ገቢ ካለለን ሁለተኛ ችግሩን እንዳይቀርብ ይሄን ሁኔታ በትክክል ማስተካከሉ ነገ ይከፈላል ነገ ይሰራል የሚባለው ነገር ሁሉ ጥሩ አይደለም። እሺ እኛ በጣም እናመሰግናለን ወንዴ። ብዙ ነገሮች ተምረናል ዛሬ። ካርቲስ አሽራይ ከዛ ጀምሮ አልጠቀምም እና እንዲሁም ደግሞ ተጠቀመን በስነ ስርዓትና በእውቀት መጠቀም ጥሩ ነው። አንድ ግን ከዚህ ላይ በትክክል ማየትና መገንዘብ ይገባል። ለምሳሌ ጥሬ ገንዘብ በኪሳችን ይዘን ብንሄድ ደግሞ ሌላ ጉዳትም አለው። ይጠፋ ይሆናል ይሰረቅ ይሆናል ችግር ይፈጠራል። ስለዚህ ይሄኛውን አንጠቀምበትም ማለት ሳይሆን መጠቀም ይቻላል፣ ግን አጠቃቀማችን በአግባቡ ይሁን ነው በመላ። ወንዴ በጣም እናመሰግናለን።
ጤና ይስጥልኝ ራባያ ፈድ ዛሬ ከስለተለያየ የወገብ ችግሮችን እንነጋገራለን ወገባችን እንደሚታወቀው የጀርባ አጥንት ተብሎ የሚጠራል የጀርባ አጥንታችን ከራሳችን ደክቶ እስከ መጨረሻ እስከ መቀመጫችን የተዘረጋ ሲሆን ምናልባት በትሙና ምታያችሁ ካለ አዝ የሽላኑ የጀርባ አጥንት ላይ ከራሳችን ጀምሮ እስከ ታች እስከ መቀመጫችን ድረስ የተዘረጋ ሲሆን በሶስት የተከፈሉ ክፍሎች አሉት የመጀመሪያው ክፍል የላይኛው ክፍል ወይም ከአንገታችን ጋር የተያዘው ክፍል ሲባል ሁለተኛው ክፍል ማዕከላዊና ሶስተኛው ክፍል የታችኛው የጀርባ ክፍል ተብሎ ይታወቃል በእነዚህ የጀርባ ክፍሎች በእያንዳንዱ ከላይ እስከ ታች በየአቅጣጫው የሚሄድ ነርቮች ወይንም ጥቃቅን የሆኑ መልእክት አስተላላፊዎች አሉና ከዛም ባሻገር ጋር በጀርባ አጥንታችን ሽሪሪም ወይም ማስልስ ወይም ጡንቻ እየተባለ አጥንቱን አጥብቆ የሚይዛል የነዚህ እንግዲህ አንድ ነገር በመንቀሳቀስበት ጊዜ ወይም ከባድ ዕቃዎችን በመናነሳበት ጊዜ ያ ጡንቻ ሊቀረጥ ይችላል ወይም ጋም ነርቮች እነዛ መልእክት የሚያስተላልፉ ነርቮች ሊጎዱ ስለሚችሉ አዝ ጀርባችን ከጀርባ በተለይም ታችኛው የጀርባ ክፍል በከፍተኛ እየታመመነ በየጊዜው ሲሰቃዩና ያለን ጀርባ ህመም ሲይዘው ለማወቅ እንዴት ይታወቃል ሌላ አለመሆኑ ይሄ መሆኑ ችግሩ ኦኬ በመጀመሪያ ጀርባውን በእውነት በጣም ያማዋል እግሩን እንደልብ ማንሳት አይችልም እንደልብ መንቀሳቀስ አይችልም እንደልብ መቀመጥ አይችልም በጣም አርጎ ያማዋል እንደዚህ በሚሆንበት ጊዜ ከፍተኛ ጉዳት የሆነውና ያልሆነ ሁኔታዎች አሉ ዝቅተኛ የሆነ ጉዳት ምናልባት ሽሪሩ ወይም ጡንቻው በጣም አለ አይደለም በሚሳብበት ጊዜ የመጎዳት ጡንቻ የመጎዳት ሁኔታ ስለሚኖር ያ ዝቅተኛ የሆነ ቀስ በቀስ በረፍት ሊታከም የሚችልና የነግድ ከኤቪም ወይም ህክም በሽታውን የሚያለግሱ መድኃኒቶች ሰጥቶ መለብቶ ህመሙን እንዲቀነስ ያደርጋል ነገር ግን የጀርባ ከፍተኛ ህመም በሚኖርበት ጊዜ በመጀመሪያ ምናልባት ጉዳት ሊያመጣ ይችላል በጀርባችን ሀላይ ተራሳችን እስከ ታች እስከ መቀመጫችን ድረስ ስፓይናል ኮርድ እየተባለ የሚጠራ ልዩ ለስላሳ የሆነ ነገር አለ የዚህ ለስላሳ በአጥንቶች መካከል ስለሚሄድ ምናልባት ሲንቀሳቀስ የተቆረጠ እንደሆነ ሰውየው ሽባ ሊፈጠር ስለሚችል ወይንም ሳይቆረጥ የተጎዳ ሊኖር ስለሚችል ይህንን ለማጣራት በመጀመሪያ ሲቲ ወይም ኤምአርአይ የሚባል ልዩ ምርመራ አለ ያ ምርመራ ማድረግና ችግሩ ምን እንደሆነ ማወቅ እጅግ አስፈላጊ ነው ምክንያቱም ደህና ነው ብሎ ችግር ሊያመጣ እንዳይል በየኩፓት ፎሊሙ ፊዚዮቴራፒስቶች አሉ እንዴት መንቀሳቀስና እንዴት መተኛት እንዴት ሰውነታችን ማንቀሳቀስ እንደምንችል ሊያስረዱ የሚችሉ ፊዚዮቴራፒስቶች ተብለው የሚጠሩ በየኩፓት ፎሊሙ አሉ የዛን መጠቀም አንሆሸብ እጅግ አስፈላጊ ነው ከዛ ችግሩ አነስተኛ መሆኑ ከታወቀ እያንዳንዱ ሰው በራሱ ፊዚዮቴራፒስቱ በሚሰጡት አማራ አንድ ጊዜ ካሳየው ያን እንቅስቃሴ ያን የተጎዳውን አካባቢ በቀጥተኛ ብዙ ጉዳት ሳያመጡ በማንቀሳቀስ የችግሩ ነፃ መውጣት ይችላል ባያረግስ ከምን ደረጃ ሊደርስ ይችላል ይሄንን ባክመው በሰዓት በጊዜ ባክመው ምናልባት በደረክ ላልካሃዘ ትንሹ ጉዳትና ከፍተኛ ጉዳት ያላቸው ሁኔታዎች አሉ ጀርባ አጥንት በጣም እጅግ አስፈላጊ የሆነ ነው ሰውነታችን የሚይዝ እሱ ነው አይደለ አዚ ጀርባ ይሄ እንዳልኩት ችግሩ ከፍተኛ ካልሆነና የጡንቻ ብቻ መጉዳት ከሆነ በእንቅስቃሴ ያ ባለሙያው በሚያስተምረው ሁኔታ ችግሩ መውጣት ይችላል አንዳንድ ጊዜ የዚህ የጀርባ ጋም እብጠት ነገር ሊሆን ይችላል ወይም ሁሌዮት አለው ሁሌዮት አናንስ አጥንቶች የተያያዙተይ ቅድም እንዳያችሁ ተትሙናው አይታችሁ እንደሆነ እኛ ምናልባት ቦታቸውን ለቀው ሊሆን ይችላል ያ ቦታቸውን መልሶ ለማስገባት ፊዚዮቴራፒስት እንዲያስተካክላቸው እጅግ አስፈላጊ ስለሆነ ሙያ ያስፈልጋል ሙያተኛ ያስፈልጋል ሌላው አስፈላጊ ከሆኑ ከምክሩ አንዱ አስፈላጊ ናቸው ብዬ የማምነው ለምሳሌ ምሽቃል ወይም ክብደት መቀነስ እጅግ አስፈላጊ ነው ከአጥንታችን መሸከም አይችልም ሰው ወፍራም ከሆነ አጥንቱ መሸከም በተለይ ሆዳችን ትልቅ ከሆነ ወደዚህ ስለሚገፋው አጥንታችን ሊጎዳ ስለሚችሉ ሆድ የሚነፉ ነገሮችን እንደ ቢራ ያሉትን ሁሉ መተው እጅግ አስፈላጊ ነው በጣም እናመሰግናለን ራባ ያፈጥ አለሙ ተዳ ራባ በጣም ጥሩ ነበር ተመልካቾቻችን ፕሮግራማችን እየጨረሰ ቀርበናል ግን እንዲህ የጾፈሽባ በሌላ ፕሮግራም አይታችኋል ዛሬ ሉየሂ የሚለውን ዘፈን ከዚህ አቅርበውልና እንስማቸው
አንቺ ወደዚህ ነይ አንተ ወደዚህ ተቃይሩ ኤነርጂ አውጡ ይጾፈ ሽባን ያቋቋምኩት ባንድ ነው አሁን እንዳልኳችሁ ቀዲማ አኾራ ኢናትርሶ እሺ አንተ ጥሩ ጀመሩት שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. אם בכלל